זהו חברים, בואו לראות סרטון של ברול סטארס, בניה ורועי ברול סטארס. היום רועי יעלה את מג ל-1000, ואני אקריין אותו. יאללה רועי, תתחיל משחק. יאללה, let's go. יאללה, התחלנו את המשחק. 1000 גביעים, אני יכול לעשות את הפרסיצ'ה 15 שלי, כן. 15? פרסיץ' 15, כן. כל הכבוד. אני על פרסטיג' 7 או 8, אני לא זוכר. אוקיי חברים, התחלנו את רועי התחיל את המשחק, הוא עם מג. יש לזה סקין של מג המלאכית. אוקיי, בואו נראה. מי זה פה? ג'נט? שלי. אוקיי, שלי הרגה את בול, ובול הרג את שלי. שתיהם הרגו אחד את השני. נראה לי שם עוד מג. אוקיי, מי זאת? אל פרימו, אוקיי. אל פרימו. אוקיי, רועי ננעל על אדגר, הוא עוד שנייה הורג אותו, הוא מחכה עכשיו לאולטי, הוא שם אותו, והוא הופך לרובוט, עכשיו הוא צריך לחכות לאולטי, עכשיו הגס יפחד. יש פה גס ונני. רק מזכיר חברים, שאתמול היינו אמורים לעשות סרטון רובלוקס, בסוף לא יצא, כי השרתים היו דפוסים, אז אנחנו נעשה, כנראה שאנחנו נעשה ביום שלישי הבא, אוקיי? אז סליחה, רק ניסינו. אבל אני אעשה לכם צילום של סיור בייס, אין לי בייס כזה וואו, אבל אם מישהו רוצה לתרום, זה בסדר. אוקיי, האם רועי עלה? וחברים, כן, הוא עלה ל-1000, 1000 בול. וחברים, הנה, תמיכה טכנית 2.0. וואו. והסיבוב, פרסטיג' 1. אוקיי, מג יוקרה, יפה מאוד. וגם יש לו צ'סטר על יוקרה 2. ובום, יוקרה 15. הנה חברים, זה הסרטון של היום. בבקשה תשימו אוקיי ולייק ונתראה בסרטון הבא.